אתם מרגישים תחושה של בלבול, חוסר ריכוז, חוסר זיכרון, חוסר פוקוס. כאילו המוח שלכם אטום, כאילו המוח שלכם לא מתפקד, אתם לא מבינים בכלל מה קורה. התחושה הזאת מאוד מוכרת לאנשים שנמצאים במצב של חרדה, או במצב של דפרסונליזציה, דה-ריאליזציה, תחושה של ניתוק. ומאוד מאוד חוששים שהמוח שלהם לא מתפקד יותר ולא יחזור לתפקד. אז בואו נבין בסרטון הזה למה בכלל התסמין הזה נגרם, מה גורם לו, ומה צריך לעשות על מנת להיפטר מהתסמין המציק הזה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר אגדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום אני רוצה לדבר על התסמין הזה של חוסר ריכוז, חוסר פוקוס, בלבול, בעצם מוח אטום. ממש בינה אומר, אני לא מצליח להקשיב, אנשים מדברים איתי ואני לא יודע בכלל מה הם אומרים לי, אין, זה לא נקלט, או שאני עושה דברים ואני לא זוכר. אני כל הזמן מבולבל ואני לא מרוכז ואני באמת לא יודע מה לעשות, אך יחד עם זאת, ברוב הפעמים אנחנו נשים לב שאנחנו כן נעשה דברים בצורה טובה. זאת אומרת, לדוגמה, אני עובד ואני עושה עבודה שהיא מאוד רוטינה, שהיא די חוזרת על עצמה, ואני אעשה את העבודה הזאת בצורה טובה, או אפילו לא. בעצם כל דבר שאני עושה בעבודה שזה משהו שכבר עשיתי, אני עושה אותו, אף על פי שאני אפילו לא זוכר שעשיתי אותו, ואני אפילו לא מרוכז ולא נוכח ברגע שעשיתי אותו. אז קודם כל, הסיבה שזה נגרם זה בגלל שאנחנו לא נוכחים. המוח שלנו מתעסק בלפתור איזושהי בעיה מאוד מאוד חמורה, איזושהי סכנה שכביכול מאיימת עלינו, ולכן כל הפוקוס שלנו והריכוז הולך לבעיה הזו. מה שאנחנו עושים במציאות, אנחנו עושים תחת טייס אוטומטי. זאת אומרת שאנחנו עושים את זה מבלי לחשוב על זה. זאת אומרת שעשינו את זה כבר מתישהו, פעם, ואנחנו עכשיו משחזרים את זה. לדוגמה, אנחנו צריכים לסדר משהו, וכבר סידרנו את זה, אז אנחנו מסדרים במצב של טייס אוטומטי, מבלי בכלל להתמקד ולהתרכז באיפה לשים כל דבר. או לדוגמה, אנחנו משוחחים עם מישהו, וכבר שוחחנו איתו, וכבר שוחחנו גם על נושא השיחה הזה, אז אנחנו גם יודעים איך לזייף בעצם סוג של הקשבה, ולהגיד, כן. בעצם התת מודע שלנו מוצא סיטואציה שקרתה, שמאוד מאוד דומה לזה, משחזר בדיוק את אותם פעולות ומריץ אותם ברמה של טייס אוטומטי. כשבזמן הזה אנחנו לא נוכחים בכלל בפעולה, במציאות, אלא אנחנו נוכחים במוח שלנו, בעצם במחשבות שלנו, לשם הולך הפוקוס שלנו. ובגלל שאנחנו מרוכזים במחשבות שלנו, אז אנחנו לא זוכרים מה עשינו במציאות, מה קרה, ואנחנו גם לא מצליחים להתרכז ולהיות נוכחים במציאות, בגלל שהמוח שלנו יכול להכיל רק בין 5 ל-9 יחידות מידע. וכל 9 יחידות מידע האלה הם בעצם ממוקדות במחשבות שלנו ולא במציאות, ולכן אנחנו מוצפים בראש ומרגישים בלבול וחוסר ריכוז וגם חוסר זיכרון. אנחנו לא זוכרים דברים. עכשיו, עוד דבר שגורם לזה, בעצם בגלל שהמוח שלנו מרגיש שאנחנו נמצאים במצב של סכנה, ומנסה בעצם לפתור איזושהי סכנה, וזו סכנה דמיונית, אבל הוא בעצם מחפש את הסכנה ומתעסק בזה. הוא בעצם כמו איזה תוכנה שרצה על איזה משהו והיא תקועה, נכנס באג והיא תקועה. זה בעצם מה שקורה במוח, בגלל שהוא תקוע על הדבר הזה בעצם לפתור את הבעיה הזאת. הוא לוקח את כל האנרגיה וכל המשאבים ושולח אותם לחלק ההישרדותי במוח. ושאר החלקים במוח לא מקבלים מספיק אנרגיה. כך לדוגמה הזיכרון, ואז יש קשיים בזיכרון, וההיגיון, ואז אנחנו גם לא חושבים בהיגיון לפעמים, וכל דבר יוצא עם פרופורציה, ועוד כל מיני חלקים אחרים. ולכן באמת המוח שלנו יגיב בצורה כזאת, ואנחנו נרגיש מוח אטום. למה מוח אטום? מכיוון שכל מיני חלקים מאוד חשובים שהיו פעילים ביום יום שלנו, שהם פעילים במצב נורמלי, לא פעילים יותר, וחלקים שלא היו פעילים ביום יום שלנו, הם כן פעילים, והם פעילים יתר על המידה ולוקחים שליטה, ולכן אנחנו ממש נרגיש את השינוי במוח, אנחנו נרגיש שמשהו לא בסדר במוח, כי באמת הפעילות של המוח היא אחרת לגמרי ממצב רגיל שהיינו רגילים אליו לפני. אך יחד עם זאת חשוב להדגיש שברגע שהמוח יבין שאין יותר סכנה, ויפסיק לרוץ על סכנה דמיונית ולנסות לפתור אותה ולהיות מוצף מהמחשבות של עצמו, ברגע שהמוח יפסיק את כל זה,
אז שאר החלקים במוח יחזרו להיות פעילים, והחלקים שלא אמורים להיות פעילים, שאמורים להיות רדומים ולהיכנס לפעולה רק במצב של סכנה, הם יחזרו לישון, יצאו להפסקה, והחלקים האחרים יחזרו לפעילות והמוח יתאזן חזרה. אז מה צריך לעשות? בעיקר להירגע ולקחת שליטה על המחשבות. יש כל מיני כלים שיכולים לעזור לכם לקחת חזרה שליטה על המחשבות שלכם. צריך להבין שהכוח הוא בידיים שלכם. אם אתם תחליטו שאתם רוצים כן לעשות את זה, אז כמובן עם כלים וידע נכון, אתם תוכלו לעשות את זה. אם אתם תחליטו שאתם לא רוצים, אם אתם תחליטו שאתם מרימים ידיים, שאתם מיואשים, שאי אפשר לפתור את זה, זה גם מה שיהיה, כי אתם פשוט לא תעשו את הדברים האלה. חשוב להבין, לפעמים אנשים מנסים לבד פשוט לפתור את זה, וחסר להם ידע וחסר להם כלים, וזה מאוד לגיטימי, מכיוון שהם לא למדו על זה, אז באמת הם לא כל כך יודעים מה לעשות, ולכן כדאי כן לפנות לאיש מקצוע, כדאי לשאול אדם שכן יודע, ואז ליישם את המידע ואת הכלים. וחשוב מאוד להדגיש שוב, הכוח הוא בידיים שלכם, אתם יכולים לשנות את המצב שלכם ככה, אתם רק צריכים להחליט שאתם רוצים, ואז להשתמש בכלים וידע נכון שנכונים למצב שלכם. אם משהו מזה לא קיים, אין לכם את הכלים ואת הידע, או שאין לכם באמת רצון ואתם מרגישים ייאוש ורואים אין שום דבר לא יכול לעזור לי, אז באמת שום דבר לא יוכל לעזור לכם, ובאמת לא יהיו תוצאות ואתם תשארו באותו מצב. אם הסרטון הזה עזר לכם, נתן לכם טיפה תקווה ומוטיבציה, תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שיוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!